אוקיי, אני רוצה להראות לכם. זה לימון רגיל. רגיל שקונים בסופר, אפשר למצוא במכולת. שאני רק תדליק איתו. ורואים את הלימונים? אוקיי. הנה, יותר טוב. מאחורי בית אבן קורה נס. זה הלימונים שגודלים שם, בלי הורמונים. גם זה. רגע, עשיתי זומין. זה נראה כמו אננס, אולי יכול להיות פמלה. לא! זה לימון! מה זה הדבר הזה? וואי, תראו, זה גדול כמו הראש של מאיה. זה הלימונים שגודלים פה מאחורי הבית. אנחנו לא יודעים מה הם שמים באדמה. אולי... לימון! רגיל. זה מזכיר לי משהו מצחיק. לימון בבית אבן. Let's see.